ありの深さを学んでいただきます。ממש קריירה, אני שרה 4 שנים, נהגה רגילית. הסגנון המוזיקלי שאני אוהבת הוא קצת קלאסי ומגניב כזה. כמו של אריאנה גרנדה, מיילי סיירוס ועוד המורות כאלה. חוץ ממוזיקה אני גם מאוד אוהבת לרקוד, לרכב על אופניים ולקרוא ספר. הספר האחרון שקראתי הוא בן המלך ואני. הרבה אנשים לא יודעים עליי שהטלוויזיה בשבילי כמו מנורת לילה, היא עוזרת לי להירדם ואני לא יכולה בלעדיה. היום אני מצפה שאני לא אתרגש מול קהל גדול, כי כשאני מתרגשת זה גורם לי לקצת חוסר ביטחון וקצת לבלבולים מהשירה שלי. אני אנסה להתגבר על זה בעזרת חיבור או משהו כזה. החלום שלי הוא לרכוש את כל המפורסמים שאני אוהבת, ובמיוחד את אריאנה גרנדה. אני מקווה שזה יהיה קל. See you.